הילדים שלכם רוצים לקנות דירה, אבל מחירי הדיור בשמיים? אני בטח ממש לא מחדשת לכם. באמת רבים מהצעירים היום מתקשים בשלב הזה, של לחסוך להון העצמי כדי לקחת את המשכנתה. ומה הם עושים? מזכירים לשנים ארוכות, מקרה הפחות טוב פשוט מוותרים על התענוג הזה לגמרי. אבל ידעתם שאתם יכולים לקחת משכנתה שנייה על הנכס שלכם, הורים יקרים? כן, כן, שלכם. אתם יכולים לקחת משכנתה שנייה. אבל חשוב כמובן שנברר כמה דברים לפני כן. איזה סוג ריבית היא הכי מתאימה לכם? איזה יכולות החזר אתם יכולים לעמוד בהם? והכי חשוב, שלא ייפגע לכם הביטחון הכלכלי ולא תשפיעו על הפנסיה שלכם לרעה. אז איך אנחנו עושים את זה? ממש עכשיו, באתר של Mortgage.ai. תיכנסו ללשונית המשכנתה השנייה ותזינו את הנתונים. בלי בירוקרטיה, בלי טלפונים. פשוט תזינו הכל ותקבלו את התוצאות בשקיפות מלאה. אז קדימה.